כשמותג ידברים אותך ומשוגע כמוך, ככה הקמפיין נראה. מדרגים השקעות. מה שהן לא יודעות, חוררתי להם את הצורה. דפקנו, רמסטית. בואו לטעום איתנו מוגו מוגו. יאללה, קחו איזה טעמים שאתן רוצות. יאללה, קחו 3, 4, פתחו. אני טעמתי בבית. לא טעמנו את המלון. אין חורים, אין חורים. איתו, ריח של ארטיק. המלון ממש טעים. זה דם של ארטיק. לא שודד. כפי שניתן לראות כבר יש את המארזים של מוגו מוגו, אבל לא לקנלי. כי אם גם אתם רוצים לזכות, כל מה שאתם צריכים לעשות זה להגיד לי למה דווקא לכם מגיע לזכות בכל המוגו מוגו הזה. ואולי תזכו במקרר מפוצץ משקאות. לחיים. איך אני אוהבת לי לא סקוקוביות?